ללואיס החוצה, מול הגדה, עד הסוף לואיס מצליח להוציא סל בעבירה מהדבר הזה. איזה ריחוף באוויר. טיילור רץ, לואיס בצד ימין, נעמד, לוקח את הזריקה ובום! שלושה ראשונה למכבי ראשון לציון הערב. באר שבע קולעת 51 נקודות במחצית הזאת, זה לא מעט. והנה נכנס. פסק זמן, רמי אדר, טיים אאוט הוא לוקח. ארבעה ריבאונדים גם. זריקה לשלוש, יש לו את זה, לואיס קולע. דוברת לשלוש, יש סל, יש גם עבירה. מיטשל לשלוש, נכנס הכדור של לואיס. טיילור נעצר, שוב זריקה מחוץ לקשת, יש סל, שלוש נקודות.